קצת קשה לכם לזהות מהגב, אבל זאת נינט עם הבת אמיליה בת השנתיים וחצי בזמן איכות על הפסנתר. זה קורה בבית של חברים בהוליווד, שם הם גרים, האימא הגאה עדיין מקפידה לצלם את הילדה רק מהגב, למרות שאנחנו ממש יודעים שיש לה גם פנים, ואם תשאלו את מוצרט, כנראה שאף פעם לא מוקדם מדי להתחיל לנגן. טוב, זה לא באמת הם, אבל מהגב, הכל עובר. ומאותו כוכב נולד עוד אימא ובן, רק שהוא עדיין בבטן. שירי מימון בחודש שמיני עושה גלים בבריכה של ההורים של דנה גרוצקי שלנו. גם שם זה נגמר בדואט עם ברה, החצעיר של דנה, שמלווה בפסנתר. לא פלא שכולם מצלמים, והאחות הגאה אפילו לא מתאפקת עם הדמעות. אבל זה עוד כלום לעומת הבגד ים. במקום הביקיני, שירי עברה לדוגמת קורי עכביש עם חלון הצצה לבטן, לבן שיוולד בקרוב בשעה טובה. ותראו מי עוד מתגלה ככוכב נולד לא רע בכלל. זה המדליסט האולימפי אורי ססון, שר אריק איינשטיין. אחיו השורד אלון ססון העלה אותו לסטורי ווידא שבגלל הגודל של אחיו לא תתבלבלו מהפרופורציות ותחשבו בטעות שהוא מחזיק כינור. ויש גם צלילים קצת פחות ערבים. יובל המבולבל, בשמו המלא יובל שם טוב, חגג בר מצווה לבנו הבכור פלג. מזל טוב שבניגוד לאבא שלו, היה קצת פחות נלהב באירוע, כמו שמצופה אולי ממתבגר. ומזל טוב לבלגונה. החגיגה הצנועה למשפחה והחברים התחילה בבית הכנסת, במושב נווה ירק בו הם מתגוררים, והמשיכה בבית. ברור שהאבא המאושר גמר את סוף השבוע, צרוד אפילו יותר מקרב. ולמי שחיפש הוכחה לזוגיות החדשה של השף אסף גרנית, הנה זה בא. כבר חודשיים וחצי בשקט יחסי, גרנית ואנה אהרונוב ביחד. לא קל לפתח זוגיות עם שף שעובד בלילות, בטח עכשיו כשהוא רק פתח מסעדה חדשה בפריז, אבל מאיר האורות הוא שולח בסטורי מסר מרגיע לה ולכל עם ישראל. אתה בא מאמא, אתה עדיין נראה, אז אני תכף מתקשר אליי. תזניק עם המאמר יצטרך. ונסיים במשהו שתמיד עובד, איש עומד ליד בריכה ונופל המים. אופירה אסייג משתפת את 43 אלף העוקבים שלה בפדיחות של גילי מנקין בעלה. זה צילום עם מצלמות האבטחה בבית של הזוג, מנקין מבצע קצת עבודות תחזוקה, מחליק פנימה אל הבריכה בחצר לשמחת הילדים שבפנים. מה הטקסט שלה אפשר לראות שאופירה נקראת? בעיקר כי זו לא הפעם הראשונה. בואו נריץ את המצלמות שלושה שבועות לאחור, הנה הוא שוב. מנקין כבר אף למים, כבר אז היה מצחיק. וכנראה לא למד מהניסיון, בפעם הבאה אולי פשוט מומלץ לנתק את מצלמות האבטחה.